אותם. רק בזכוכית בדרך, הם קופצנים וזהירים, קשה אותם למדוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. הם יודעים איך לתקן מחשב מגהץ בפסק, טלפון או אפיקון, כל דבר בעסק. מלאים בפרק, ומוכשרים מאוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. יום אחד ראיתי אותם, אבל לא מצאתי לעולם. ואבא שברור אמר לי שדמיינתי את כולם, ואי אפשר לעקוב אחריהם, ולא רואים אותם עוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. לפיצ'יץ יש סימן מוסכם, חמוד ודי שכיח, 3 אצבעות באוויר שמשהו הצליח. הם כה שמחים שבאתם ומתרגשים מאוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד. אם במקרה תראו אותם, שמעו על כך בסוד.